קורה נשים, קהל יריד רויאל, והיום אנחנו בעוד סרטון של קלאש רויאל, אוקיי? אז מה שנעשה היום, תקרא לי הטלפון. היום אני הולך להראות לכם פשוט דק מטורף, אוקיי? שהולך פשוט לעלות אתכם בגביעים. זה הדק, ולקיר אינפרנו טאוור, רוז, אייס וויזארד, אוגריידר, סקארמי, פריז ופרינסס. אז בואו נתחיל. בואו נתחיל עם פרינסס. אוי לא. אכל אותי. נקווה שיש לו סקארמי. לא שלא. תראו, זה תמיד אני עושה. עוד אחד. יופי. הוא לי הרבה דמג', סבבה. שונא את האלה שמשחקים עם אייס גולם. לא כאילו, רק אלה שמשחקים, רק עם אייס גולם. אבל את אלה שכמעט תמיד משחקים עם אייס גולם ושמים אותו הכי הרבה, כל כך מגעיל. אאוץ'. מוריד את האייס גולם. אוי לא. פאק יו. עוד מגע. עושים פה גריידר, לפי דעתי, או שלא, עושים לי את הבית המחורבן הזה. אוי לא. לא טוב. אוי לא. יואו, כמעט ניצחנו. אוי לא, ניצח. או שלא. יש לי עוד סיכוי. יש לי סיכוי קלוש. לא מאמין. לא מאמין. איזה שחקן. כל הבתים שלו ואלה שמורידים את הבניין. טוב, יאללה, אוגריידר נתחיל. לא אין לי אינטרנט.
אוי, לא. אוי, לא. באתי לשים את הפרינסס, שמתי סקרמי על הדברים הכי נושים במשחק. אני רוצה להוריד לו סכום דמג' יפה. טוב, כמה דמג'? מכה? לא. פאק יו. עצבנת עליי, אחי? אוי, לא, הנה על האינטרנט המזדרגרת הזאתי. חושב שהורדנו בניין. אני אנסה לעשות לו 3-0 בהקטנה. איזה בונקר הוא עכשיו עם מלא. אוי, לא ראיתי אותו כרגע. חושב שאני הולך לנצח אותו. 3, הלוואי, 3-0. טוב חברים, זה הדק שלנו להיום. שאתם רואים למה הפצעתי, כי הוא שחקן אחד המסריחים. תראו את הדק. עיד ברברים זה סוג של מסריח. אוקיי, זה בסדר, כן, זה חר של דבר. אייס גולם גם, ארצ'רס בסדר. פיירספייס זה גם ממש הגנתי. זהב ולא, כאילו דק בקושי עם אליקסר. בקושי כאליקסר. אז אנשים, אני ממליץ לכם גם על הכלל הזה. דליונס. זה 3,000 גביעים. אז זה היה הסרטון שלנו להיום. יאללה ביי.